לגבי המדורות של ל"ג בעומר, השבוע מישהו אמר לי משהו מאוד יפה. הוא רם בישיבה, הרב נבנצל, הוא אמר לי את זה. אז הוא אמר לי שבא אליו בחור מהישיבה כנראה ורצה לנסוע. הוא אחז של הבחור הזה, זה לא טוב לנסוע. אז הוא אמר לו שלא ייסע. אז אמר לו, אבל אני רוצה להיות עם רב שימן. אז אמר לו, אין בעיה, בוא נלמד. נלמד את המאמרים של רב שימן בשס. אז אמר לו, זה לא נקרא, אני רוצה ללכת לשם. אמר לו, אני אגיד לך משל למה הדבר דומה. היה פעם איזה מקום שרצו שהמלך יבוא. אז הוא בסדר, הוא אמר שביום זה וזה הוא יבוא. הכינו שערים, פרחים, עניינים, דגלים. בסוף ביום המיועד, במקום שהמלך יבוא, הגיע השמה שלו. תחזבו כולם, אמרו לו, מה זה? אמר, זה השמה שלי. אמרו לו, אנחנו התכוונו למלך. אמר לו הרב נבנצל, אמר לו, תשמע, רבי שמעון בר יוחאי, זה המאמרים שלו בשס, הגוף שלו זה השמש שלו, אז מה אתה מעדיף, את השמש או את רבי שמעון בעצמו? עד כאן הקפה הראשונה. חוץ מזה, השבוע ניגש אל היהודי בבית כנסת הגדול, הוא אמר לי, טעם חדש, למה מדליקים מדורות? המאמר של רבי שמעון בר יוחאי, נוח לו לאדם שיפיל את עצמו לכבשן האש ועל ימים פני חברו ברבים. בשביל להזכיר את המאמר הזה, מדליקים אש. אני לא מתערב לבריאות. בסדר גמור, 100%. מוריי ורבותיי, בואו נתחיל את השיעור. השבוע יש המון נושאים בפרשה והם קשורים אחד לשני, כמו שהגמרא אומרת מסכת קידושין, שסמיכות הפרשיות שיש לנו בהתחלה שמיטה, אחר כך כי תמכרו ממכר לעמיתך או קנו מיד עמיתך, ואחר כך כתוב שאדם מוכר את שדותיו, אז מה הדין של השדות? שנתיים זה צריך להיות ביד הקונה, אחר כך הוא יכול לגאול את זה אם יש לו כסף, ואם לא זה חוזר ביובל. אחר כך כתוב אם אדם מוכר את ביתו, אם זה בתי החצרים, אם זה בתי הרי חומה, ואחר כך כתוב לא ללוות בריבית. לפני כן כתוב לא ללוות בריבית, ואחרי זה לא בתי הרי חומה. ואז אומרת התורה לגבי אם אדם נמכר לעבד עברי, ואם הוא נמכר לעבד עברי לגוי, ואם הוא נמכר לעבד עברי לגוי שהוא נמכר לצלצל בפעמון של הכנסייה. כל הדברים האלה, מה זה קשור אחד לשני? אז אומרת הגמרא מסכת קידושין דף חף, ורש"י מביא את זה פה על הפרשה, בסוף הפרשה. אומרת הגמרא, בואו וראה כמה קשה אבקה של שביעית. אבקה, כלומר האבק של שביעית. למה זה נקרא אבק? א', יש דעות שזה דרבנן, להיות סוחר בפירות שביעית, יש דעות שזה דרבנן. ב', גם אם נניח שזה לא דרבנן אלא דאורייתא, זה לא האיסור המפורש בתורה. בתורה כתוב באיסור זה חרישה, זריעה, קצירה ובצירה. זה מה שכתוב בתורה בפירוש. אז זה אבקה של שביעית, זה מסחר בפירות שביעית. אז אומרת הגמרא, בוא וראה כמה קשה אבקה של שביעית. אדם סוחר בפירות שביעית, סופו שמוכר את מטלטליו. לכן נשמח וכי תמכרו ממכר לעמיתך או קנו מיד עמיתך. סופו שמוכר את שדותיו, שנאמר מכירת שדות. סופו שלווה בריבית. סופו שמוכר את ביתו. סופו שמוכר את עצמו, ולא ליהודי אלא לגוי, ולא סתם לגוי אלא לקומר. כל זה קשור אחד לשני. אז עכשיו בואו נראה מה הדין של גאולת שדות. אדם מכר את שדהו, אז מה הדין? שנתיים אסור לו לגאול, אין מה לדבר. אחרי שנתיים, גם אם הקונה לא רוצה, יכול בעל השדה לגאול את השדה. רק הוא או גם הקרובים שלו? גם הקרובים שלו. מי זה הקרובים שלו? או דודו, או בן דודו, או מי שער בשרו, אז הוא יכול, או השיג הידו, אם הוא בעצמו לבריאות, ודאי. מה? הוא נמכר
הוא מכר את השדה, לא מדברים עכשיו על גנב. לא קשור. אם כן, מוריי ורבותיי, יש לי שאלה מאוד מטרידה. מגילת רות כולם מכירים, נכון? מה? אצלכם באיזה שעה מתפללים בשבועות בבוקר? בעשר. אז אתם כבר מכירים את מגילת רות. לא, כי אלה שמתפללים מיד, לא קוראים בכלל. אוי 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 אוי. כן, כי היו ערים כל הלילה, אז במקום לישון בתפילה, יושנים לפני ובאים להתפעל אחר כך. קוראים קריאת שמע, הולכים לישון. בכל אופן, במגילת רות, רבותיי, כתוב שהם באו לבית לחם ולא היה להם מה לאכול, אז נעמי שלחה את רות אל בועז ולהגיד לו שהן רוצות למכור את השדות שלהם. אתה גואל, אז בבקשה. באה רות לשדה ואמרה לו, אנחנו רוצות למכור את השדות, ואתה גואל, אז בבקשה תקנה את זה. ותקנה גם אותי יחד עם השדה, זה מדין מצוות איבום, או מדין שיקרה שממת על נחלתו, לא משנה. אומר לה בועז, בסדר, אבל יש גואל קרוב ממני, והקרוב קרוב קודם. אז תשכבי עד הבוקר, בבוקר אני אטפל בזה. בבוקר הוא עלה לסנהדרין, כינס את כולם, אמר להם, רבותיי, יש פה עניין של שדה, הוא לימד אותם את ההלכה של המוני ולא המונית, מואבי ולא מואבית, ואז נכנס, הגואל עצמו נכנס לבית הדין, אומר לו, תשמע, את השדה מכרה נעמי, את השדה אשר לאלימלך מכרה נעמי, ועכשיו אתה הגואל, אז תגאל. אז הוא אמר, בסדר, אני אגאל. אמר לו, כן, אבל ביום קנותך השדה מיד נעמי ומעט רות המואביה אשת המת קנית. אתה צריך לקנות גם את השדה הזה. אז הוא אמר לו, אז אני לא רוצה לגאול. גאל, אתה פן השחית את נחלתי. בסדר גמור, עשו קניין חליפין, וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר, שלף איש נעלו ונתן לרעהו, וזאת הגאולה בישראל. אז עשו קניין, וזהו, נגמר הסיפור. מה? פן אשחית את נחלתי, ככה הוא אמר. פן אשחית את נחלתי. מה זה פן אשחית את נחלתי? המון הסברים יש במפרשים, חלק אומרים שלא היה לו מספיק כסף לשתי שדות. אז הוא אמר, אז מה, שאני אמכור את שלי וכדי לקנות את זה? לא, אני לא רוצה. יש כאלה שמסברים אחרת, לא משנה, זה מה שהוא אמר. שאלתי היא, כמה זמן עבר מאז שנעמי הגיע לבית לחם? עד שהיא שלחה את רות לשדה אל בועז. מי אמר שעבר זמן? באותו יום, לא? לא. היא הלכה על היא הלכה לשדה אל בועז ללקט ביום שהם באו. אבל אז זה היה קציר סעורים, זה היה בחול המועד פסח, נכון? מיד בהתחלה. ומתי היא הלכה אליו לשדה? בזמן שהוא זרה את הגורן. זרה לא עם עין בסוף, אלא עם ה', מלשון מלאכת זריעה. כלומר, בסוף העונה. אז זה 3 חודשים הבדל. ומה מספר בועז לגואל? את השדה אשר לאלימלך מכרה נעמי, ועכשיו תגאל. איך אפשר לגאול אם עבר 3 חודשים? נראה לי אף אחד לא הבין את השאלה. זה שאלה שצריכים להתעלף, אף אחד לא התעלף, סימן שלא הבינו. כן, זה נשמע ככה. זה מה שקרה, בפועל זה מה שקרה. איך גאלו את זה? עוד שאלה שאני לא מבין. מה? בטח, היא קיבלה את זה בכתובה שלה. כן, היא גבתה את הכתובה. ככה מסבירים המפרשים, אחרת רות, מה הקשר שלה בכלל לסיפור. אז גם היא, היה לה כתובה, והיא גבתה את זה.
השאלה היא, אבל איך אפשר לגאול אחרי שלושה חודשים? התורה אומרת בפירוש ששדה שמוכרים אפשר לגאול רק אחרי שנתיים. עוד שאלה אני לא מבין, עשו כאן קניין, זאת לפנים בישראל הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר שלא פישנה לו ונתן לרעהו, וזאת הגאולה בישראל, אז הוא באמת נתן לו וזה ועשו את הקניין. קניין על מה הם עשו? מה הקניין? שמה? המועד היה עכשיו, עכשיו הם גאלו את השדה, לא דחו את זה לשום מקום. השאלה היא רק מה קניין. אם יש דין של קרוב קרוב קודם, אז אתה הדוד, אני בן דוד, אז אתה קודם. אתה רוצה? לא רוצה. לא רוצה, אני גואל. על מה קניינים פה? יחזור ממה? אני קניתי, גמרנו. לא, אני לא יחזור בו, אמר, אני לא רוצה, אשתה תסכים. הוא באותו יום קנה, אני לא מבין אותך. לא הבנת אותי. מה לא הבנת? יש שם כל הסנהדרין היו שם. זה היה בפני כל הסנהדרין. לא, לא, תורה אומרת או דודו או בן דודו יגאלנו, או השיגה ידו ונגאל. זו אותה גאולה. נו, נכון. לא, מי יכול לעשות טובה להביא רגע חומש במדבר? אפשר לקבל חומש במדבר דחוף? שמאלה, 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 כבודו, שמאלה, שמה זה ואיקרו. תודה, תודה רבה. תשמע טוב את הפסוק, הרב הופמן, תשמע טוב את הפסוק. ובועז עלה השער וישב שם, והנה הגואל עובר אשר דיבר בועז, ויאמר סור השווה פה פלוני אלמוני, ויעצר וישב. ויקח 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר שבו פה וישבו. ויאמר לגואל, חלקת השדה אשר להכינו לאלימלך מכרה נעמי השבה משדה מואב. ואני אמרתי, אגלה אוזנך לאמור, קנה נגד היושבים ונגד זקני עמי, אם תגאל גאל, ואם לא יגאל הגיד לי וידע, כי אין זולתך לגאול ואנוכי אחריך. ויאמר, אנוכי אגאל. ויאמר בועז, ביום קנותך השדה מיד נעמי ומאת רות המואביה אשת המת קנית להקים שמת על נחלתו. ויאמר הגואל, לא אוכל לגאול לי, פן אשחית את נחלתי, גאל לך אתה את גאולתי, כי לא אוכל לגאול. וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר שלף ישנעלו ונתן לרעהו, וזאת התעודה בישראל. ויאמר הגואל לבועז, קנה לך וישלוף נעלו. אז מה, על מה קניין? אחרי שנתיים אני יכול לקפוץ. ושמעת אבל שהוא אמר מכרה נעמי. עכשיו רוצים לגאול את השדה. אז איך אפשר בפחות משנתיים? אם הוא רוצה אז אין שום בעיה, מי ידבר על זה? מה אתה מדבר? קניין עם מי הוא עשה? עם הגואל, מה הקשר לקונה? הוא עשה קניין עם הגואל. הגואל זה לא הקונה, זה שני אנשים. אם הגואל הוא עושה תנאי כדי שהוא לא יחזור, הוא חשב בהתחלה שאני רק בעוד שנתיים אוכל לגאול את זה. הוא עושה תנאי עם הגואל שהוא לא יוכל להתחרט. אתה המצאת את זה עכשיו? מה פתאום? מה פתאום? לא עם הגואל, מי שקנה את השדה. אלא אם הגואל הוא עושה הסכם. על מה הוא עושה הסכם עם הגואל? על מה? מה צריך לעשות הסכם? אתה לא רוצה, אז אני. הוא אומר שנתיים, אין שנתיים, קנו את זה עכשיו. שנתיים, אחר כך הוא
נו, סיפור חדש. טוב, מוריי ורבותיי, במקום כל הדיבורים האלה, אני ברוך השם מצאתי שהמלבים שואל את כל השאלות האלה. לך תחפש עכשיו איפה זה. המלבים שואל את זה איפה? עמוד 23. קודם תראו, הבאתי פה את הרשי למעלה, ורבותינו דרשו מכאן שהמוכר שדהו אינו רשאי לגאול פחות משתי שנים, שתעמוד שתי שנים ביד הלוקח מיום ליום, ואפילו יש שלוש תבועות באותן שתי שנים, כגון שמחרה לו בכמותיה, ושני, המילה שני אינו יוצא מדי בפשוטו, כלומר מספר שנים של תבועות ולא של שדפון, ומיעוט שנים שתיים. אז זה הרשי בפרשה. על זה אומר המלבין במגילת רות, ויאמר לגואל חלקת השדה אשר להכינו למלך מכרן העומי, הנה אומר המלבין, אין לפרש שכבר מכרה לאיש אחר ורצה שיגאל את השדה מיד הלוקח. דעה, שדה אחוזה אינו נגאל בפחות משתי שנים. אז לא יכול להיות שזה הסיפור. ועוד, דעה, אמר ביום קנותך השדה מיד נעומי, ועל כורחך הפירוש הוא שהסכימה למכור אותו, וכבר הוכרז ששדה זו עומדת למכור, ודומה כאילו מכרה אותו למי שירצה לקנות, וזה הכוונה, לא יותר. זאת אומרת, שבוע זה היה קניין ראשון. בדיוק. אז למה לא כתוב לו שרוצה למכור נעומי? אז זה מה שהוא אומר, מכרה הכוונה רוצה למכור, והיא כביכול הוציאה את זה למכרז. זה הכוונה. אחרת לא יכול להיות, התורה אומרת שעשו בפחות משנתיים. עכשיו, מה נעשה עם השאלה האחרונה ששאלתי אתכם, אז מה הקניין? אז אנחנו מדלגים על כל המלבים הזה שהבאתי פה, ובסוף, בעמוד 24 למטה, ויאמר הגואל לבועז, אחר שירשהו לגאול, הקנה לו בקניין סודר. אתם רואים? עמוד 24 למטה. עכשיו, מה הוא מקנה לו? אז מביא כאן המלבים שיש דעת הרשבו. הרשבו סובר שמה שכתוב או דודו או בן דודו, הכוונה שאם יש דוד, הדוד יכול לגאול. אם אין דוד, אז בן דוד יכול לגאול. אבל אם יש דוד וגם בן דוד, אז רק הדוד יכול לגאול. ממילא, ברגע שהדוד טוב, לא רצה לגאול, אז בעצם לפי הרשבו נגמר המשחק. כבר אי אפשר להמשיך הלאה. אז מוכרחים לומר שהדוד נתן לבן דוד קניין, אתה השליח שלי. אתה תקנה ואתה קונה את זה בשמי. וזה הכוונה של הקניין הזה. ובלשונו של המלבים, אחר שהרשהו לגאול, לקנה לו בקניין סודר, והרשבו כתב בקידושין, דף כ"א עמוד ב', על מה שכתוב שם, כדרום הרב נחמן בר יצחוק לקרוב קרוב קודם, ועל הקדימת הקרוב תחילה אין צריך קרא, דילפינן מהקרוב אליו, ותרץ, דעיקר קרא אתי לעכב דווקא כסדר הזה, שאם הדוד אינו עמיד ובן דוד עמיד, אינו ניגל. אין אפשרות כזאת. וזה סותר מה שאמר גבי בועז, שדודו לא רצה לגאול וניגל על ידי בן דודו. צריך לומר שזה עצמו הטעם שקיבל קניין, שזכה לו על ידי קבלת קניין שיהיה עומד במקומו וכוחו ככוחו. זהו, פשוט מאוד. האם הבנתם? הרב מלכי. לא, לא מוצא חן לך. נהי לך, כן. בטאבו? אתה שואל על מי זה נרשם בטאבו? האם על הדוד או על הבן דוד? שאלה יפה אמרת. לא, אני שומע, שאלה יפה אמרת. על בועז אתה אומר. למה? הדוד לא רשאי את הבן דוד מתנה? הוא לא נתן לו מתנה, הוא לא עשה כאן...
הוא ייפה רק את כוחו, זה מה שהוא צודק בשאלה שלו. אני אגיד לכם, לי יש שאלה, נראה לי יותר קשה. המלבים בעצם סותר פה את עצמו. כי מה הוא אמר בהתחלה? הוא אמר שבכלל אין פה גאולה, יש כאן קנייה. אין לו, לא היה כאן אדם זר שקנה ועכשיו הם באים לגאול ממנו. הם באים עכשיו לקנות. אז אם באים לקנות סתם שדה, למה אני צריך לבוא מדין גואל? אני אבוא, אני קונה. אתה אומר פה בניין, אין פה בכלל, זה לא דין שאני מכריח את מישהו. כשאני מכריח את מישהו, התורה צריכה לחדש. לך מותר להכריח אותו למכור לך. למה? כי אתה גואל. אבל אם זה היה מחירה רגילה, זה איבום, זה טוב על השדה של רות. מה עם השדה של נעמי? אז אולי השדה של רות היה הקניין, ובשדה של, של רות אתה אומר זה היה מדין איבום, ואם זה דין איבום והוא זכה כדין זוכה בנכסי, זוכה בנכסי המת, אז אולי על זה כן הוא עשה אותו שליח. יפה, רעיון יפה אמרת. יפה אמרת. מה? כן, זה הרי לא היה ממש איבום פה, אבל זה היה כמו דומה לזה. הרב גליק, אתה שומע את כל הדיון הזה פה? לא שמעתם? טוב, בוודאי יהיו לנו הערות מהשומעים בבית, אז נתאפק לשבוע הבא להמשיך את זה. בקשר לדיון שהיה בשבוע שעבר, על מה, מה היה השיעור, מה היה השאלה? קצירת העומר בערב פסח. קצירת העומר בערב פסח. ירושלים, והם היו באו... עם הדוקי שבעיים. כן, אז היה לנו את הנושא של קצירת העומר בערב פסח, נדמה לי שסידרנו, לא? יש, היה שתי קצירות, אני קצת בירתי את הנושא, היה בשבטים, ירושלים, פה היה למחרת. זה נכון. מאיפה היה להם? הם קצרו... קצרו ממקום שעשו לקצור את העומר, היה מותר לקצור קודם. החכמים לא היה נוחה מהם, חכם. נכון. והיה את הצירה של העומר שזה באמת היה רק ממחת הפתח, זה לא היה בשום אופן באמת. נכון, נו, אז מה? אבל מה שכן קשה, שמפורש כן כתוב שזה היה בשביל צירת העומר. זהו, נו, זה לא תירצת כלום. טוב, אבל אני חושב שזה תירצנו בשבוע שעבר, אמרתי להם מה שרב דוב לנדו כתב על הדף שלו. למאן דאומר שבשבת אסור לקצור, צריך לומר שהיה בשבת וכו'. ואמרנו לגבי הנשים שהיו שם, אז גם אמר, זה לגבי נשים. זהו. קיבלתי עוד הרבה הערות השבוע בנושא הזה, אבל בשבוע שעבר השארנו שאלה פתוחה לגמרי לגבי הדוקין שבעין. הדוקין שבעין, אמרנו שזה נקרא קטרקט. אז שאלתי אתכם, איך אפשר לעשות קטרקט? איך אפשר? יופי, המסיבתי. אז כמה התקשרו אליי, ואחד גם שלח את זה בכתב, הרב אלבוי מחצור הגלילית, הוא שלח את זה בכתב שבשוטנשטיין, לא בשוטנשטיין, במטיבטה, הוא מביא בשם שוט הרשבו, שמישהו שאל את הרשבו את השאלה הזאת, והרשבו עונה כמה תשובות, ואחת מהן שהוא פשוט לקח בהמה תמימה לגמרי, תמימה בלי שום מום מהמלך, בדרך הוא עצר בשוק וקנה בהמה עם בעיה של דוקין שבעין. מה? מה? איתי לכוונה, הוא קנה בהמה אחרת, עם מום. כלפי בית המקדש זה איטיל, זה אותו דבר, מה? מה שהוא אומר שם, שאפשר להיות שהוא עשה שבריסין ריסין, זה משהו אחר, זאת אומרת, זה גרזה אחרת. בהתחלת החוברת הבאתי את זה, בעמוד 9 הבאתי את זה. הוא כותב כאן עוד תירוץ שאולי אפשר לומר שהמזרחי בפרשת אמור אומר שרק אם הקרום שוקע זה מום קבוע, והוא על פי הגמרא בבחורות למדחת עמוד ב', הוא באמת בגמרא שם יתקן על דק שחור, אבל בדק לבן הוא הפוך, שרק אם הוא צף אז זה נקרא מום קבוע. אז הוא אומר, אם ככה לפי זה אפשר לומר שהוא לקח בהמה עם מום שאינו קבוע, או דק לבן שהיה עמוק, או דק שחור שהיה צף, והוא את הפעולה הזאת להציף את זה או להכניס את זה, זה הוא עשה, ואז זה הפך להיות מום קבוע. טוב,
יש לנו עוד נושא אחד שרציתי לדבר לפני שנתחיל את השיעור לפי הסדר. אבל מה זה היה? הואיל ואני לא זוכר, אז אנחנו נתחיל את השיעור. רק להגיד מילה אחת לפני כן, אתם יודעים שיש את הנושא של ריבית השבוע בתורה. כתוב, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, ויראת מאלוקיך, אני השם. עכשיו, נשך ותרבית זה בעצם אותה מילה, רש"י אומר. רק למה זה כתוב בתורה נשך ותרבית? שני לאווים. עכשיו, הנושא הזה של ריבית הוא לגמרי חוק. אין לזה שום הסבר בעולם. יש לך הסבר למה אסור לקחת ריבית? נו, מה ההסבר? מה? מה שאתה רוצה להגיד זה שזה נקרא נשך כמו נחש. סוג של הונאה? למה הונאה? אתה רוצה שאנחנו ניתן לאחרים, נתרום לאחרים, וברגע שאנחנו לא תורמים לאחרים ואז לוקחים מהם, אז אנחנו עושים הונאה. אז זה לא הונאה, זה אולי חוסר ביטחון. זה סוג של הונאה. אני אגיד לך משהו, הרב זלצברג, אני אגיד לך למה אני אמרתי שזה חוק. יש לך דירה, מותר לך להזכיר אותה? כן. בעד כסף? כן. לא אמרו לך שיש בעיה, שאתה נותן, לוקח, הכל בסדר. יש לך מכונית, אתה יכול להזכיר אותה? בעד כסף? כן. יש לך כסף, אתה יכול להזכיר אותו בעד כסף? לא. למה לא? זה החוק. מה ההבדל? מה ההבדל? עכשיו עוד דבר, שנייה אחת. ואפילו תאמר, מה שאומרים המפרשים, שנשך נקרא נשך כי הוא נושך כמו נחש. הארס נכנס למטה ברגל, ואתה לאט לאט זה עולה. ככה בן אדם לוקח 2%, 3% ריבית, לא נורא. אבל לאט לאט זה צומח, וזה משמיד את כל הרכוש שלו. זה, לכן זה דומה לנחש. אבל יש לי שאלה, מה הדין אם אני אתן לך עכשיו מיליון דולר הלוואה ל-50 שנה בעד 1,000,001? זה ריבית קצוצה שלא יכולים לקום על זה לתחיית המתים. אז אני שואל, איפה הנשך? זה דולר אחד קבוע מראש. לא אחוזים, לא עניינים. דולר אחד קבוע מראש, ועל זה לא קבוע. אז זה חוק. אז זה לא הנשך מה שהם אומרים. נכון, לפעמים זה באמת נשך. נשך זה מובן, ולשימוש בכסף יש ערך. נכון. אם אני לוקח ממנו על השימוש בכסף יותר מהמחיר, שייך להגיד שזה נשך. זה מובן. נו. אבל גם אם אני לוקח ממנו את המחיר... אז אתה לא שואל עליי, אתה מסביר אותי. גם אם אני לוקח ממנו פחות ממחיר השימוש בכסף. נכון, יפה מאוד. אז אם ככה, זה חוק. גמרנו. מה ההסבר שלך? יש לך את האופציה להפסיד גם בריבית. למה? למה? אתה אומר חסר בביטחון כי אתה לא יכול להפסיד כאן. אני שואל אותך, כשאתה נותן למישהו מכונית בהשכרה, אתה עומד להפסיד משהו? מה? בלי? הוא משלם לך את הבלי פלוס. משלם לך את הבלי פלוס. מה? כשאתה מזכיר דירה אתה לא מקבל, אתה גם לא יכול להפסיד. מה הקשר? תמיד שאתה על הסוס, אתה לא מפסיד. מה? בטח שיש. אתה בינתיים לא יכול, אבל אתה בינתיים לא עושה עם זה עסקים אחרים. אם נתתי לו הלוואה, רבותיי, מה? תמסוג לשימוש בכסף. זה אחרי יציאת מצרים, נו, אז מה? החוק הוא חוק. הזכר ליציאת מצרים זה הקדוש ברוך הוא אומר, אז אני הבעל הבית ואתם תעשו מה שאני אומר. זה הכוונה, וכך רש"י נדמה לי אומר. אז אני שואל, אז למה לגבי דירות זה לא ככה? רבותיי, באו חז"ל ואמרו, וזה חז"ל, זה לא המצאה בדורות האחרונים, זה ממש חז"ל, זה גמרות מפורשות שאפשר לעשות היתר עסקה. מה זה יותר עסקה? אתה רוצה 100,000 דולר, 50,000 אני מלווה לך, 50,000 אני נכנס איתך שותף, ואתה משלם לי רווחים. ואז בעצם זה לא ריבית, אלא רווחים. אלא מה יקרה אם הוא יפסיד?
אז אין רווחים. מה אתה אומר עכשיו? לא, הבנק ייקח את זה בכל מקרה, נכון? אז מה הפשט? הפשט הוא ככה. אתה הפסדת, נכון שהפסדת, אבל אולי זה בגלל שקנית יותר מדי ארטיקים כל יום. תוכיח שהפסדת בגלל העסק, תוכיח שההוצאות שלך לא משכת יותר מדי כסף, אתה לא יכול להוכיח את זה. ועוד דבר, אני רוצה שתשווה לי שבועה חמורה, וזה כתוב בהסכם, שבועה חמורה על זה שאתה לא פשעת. בקיצור, סוגרים את הפינות האלה ככה, שההוא בכל מקרה לא יכול להישבה ולא יכול להוכיח, ובמילא הוא צריך שלם. זה היתר עסקה. זה היתר עסקה. עכשיו, בא פעם יהודי אחד לרב, הוא אומר לו, הרב, יש לי 50,000 שקל בצד, ובא מישהו ומציע לי שאני אשקיע אצלו, והוא נותן 10% ריבית. אבל אין לו יותר עסקה, אפשר לעשות את העסק הזה או לא? אמר לו הרב, בטח שאפשר. אמר לו הרב, בלי יותר עסקה אפשר? אומר, ודאי, אתה הרי לא תראה את הכסף בכל מקרה. זה צריכים לדעת, שאם אדם נותן ריבית יותר גבוהה ממה שהבנק נותן, לא תראה את הכסף חזרה, אתה יכול להיות רגוע. אין אפשרות כזאת. והפריירים לא מתים, הם רק מתחלפים. כל פעם אותו הסיפור חוזר על עצמו. בא בן אדם, נותן רווחים, נותן רווחים, כל המסכנים משקיעים אצלו את הכספים. העשירים לא, למה? כן, המסכנים. אבל, סלח לי, כשהיה את המיידוף, רק חרדים השקיעו אצלו. אם אדם נותן יותר מהריבית שהבנק נותן, על כורחך שלא תראה את הכסף חזרה. מה? מחלוקת בגמרא. האם חייבים להלוות דווקא בריבית לגוי או לא? זה מחלוקת בגמרא, אם זה מצווה או לא מצווה. האם, לא יודע. מה? רב אומר זה מצווה. אני רק יכול להגיד לך שרבינו תם החזיק את הישיבה שלו מהלוואות בריבית לגויים. רבינו תם. כל הישיבה הוא החזיק מהלוואות בריבית לגויים. מותר זה? שלא שאלה, הוא שאל אם זה מצווה. אמרתי, זה מחלוקת בגמרא. מה? נכון מאוד, נכון מאוד, נכון מאוד. יש לנו את החידה, בואו תסתכלו רגע את החידה בסוף. בעמוד 91 גדלתי עם תאומתי על אותו מצע, הייתי במתן תורה, אני מופיעה בכל שנה 100 וביום הכיפורים לזיכרון קבועה, בפרשתנו קוראים על שמי שנה שלמה וביום הכיפורים אני חובה גמורה ואני בת 4. כל הכבוד, טרח, איזה, על הצליפה הראשונה. יובל, יובל זה שופר. יובל זה שופר. ממילא גדלתי עם תאומתי על אותו מצע, מה הכוונה? בעיל של יצחק, גדלתי עם, או בכל עיל, גדלתי עם תאומתי על אותו מצע. הייתי במתן תורה, זה הקרן שהיה במשוך היובל, הימה יעלו בהר. אני מופיע בכל שנה 100, בראש השנה, תוקעים בי 100 תקיעות, וביום הכיפורים לזיכרון קבועה. כלומר, היום, בזמננו, תוקעים כל יום כיפור במוצאי היום. למה? זכר ליובל שהיה בזמן שהיה סנהדרין וקבעו את היובל. בפרשתנו קוראים על שמי שנה שלמה, שנת היובל. וביום הכיפורים, בזמן שהיה, אז אני חובה גמורה, כי אז היו תוקעים והעבדים יוצאים לבתיהם. יפה מאוד. אני בתורה, יובל, 4 אותיות. בעמוד הבא יש עוד חידה, יותר קלה. אני בת 5, יש לי קשר לפרה אדומה, אך לא, כפי שאפשר לחשוב, לספירה. פשוט, אני יכולה להתחיל באלף ממתב. יש לי קשר חזק למסחר וגם לתחום המדובר. העונש הוא בכלל לא קטן, ראה מה קרה לאבדן. ולתלמידי רבי עקיבא בימי הספירה, מי אני? נו, הרב הופמן, זה יותר קל מהקודם. הוא רק תקשים אולי. התשובה היא, הונאה. הונאה, כל הכבוד. כמה אותיות? 5, אתה צודק. הונאה. אז איך זה הולך?
בפרה אדומה, בתחילת פרשת חוקת, כתוב ברשי, כתוב, זאת חוקת התורה, אומר רשי, חוקה שאין לה טעם, כי אומות העולם מונין את ישראל, מונין. עכשיו, מונין זה לא ספירה, זה הונאה. איך הם מצערים אותנו? שהם אומרים, מה המצווה הזאת ומה הטעם יש בה? אז יש לי קשר לפרה אדומה, כי אומות העולם על ידי זה עושים לנו הונאה. אך לא כפי שאפשר לחשוב לספירה, מונין. מונין זה לשון הונאה, כי פשוט אני יכולה להתחיל באלף מם ותו. אלף זה הונאה, מם זה מונין, ותו זה לא תונו. יש לי קשר חזק למסחר, הונאת ממון, וגם לתחום המדובר, הונאת דברים. העונש הוא בכלל לא קטן, ראם הקרא לאבדן, מה מספרת ביבמות קוף ה', שהוא אמר לרבי ישמואל ברבי יויסי, האם אתה ראוי ללמוד תורה מפי רבי? באותו יום נצטרע אבדן, וטבעו שני בנה ומיענו שתי קלותיו. ולתלמידי רבי עקיבא בימי הספירה, למדנו את זה לפני שבועיים בשיעור, שהחפץ חיים מסביר שמה זה לא נהג וכבוד זה בזה, שהיו עוברים על הונאת דברים. ועכשיו אנחנו כותבים אותו, לאט לאט. מה, זה לא יותר קל? טוב, כשיודעים את התשובה זה תמיד קל. ככה זה הולך. יפה מאוד. רבותיי, בואו נתחיל. כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לשם. שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. אז מה? חזרנו להתחלה, לעמוד 12. יש בהתחלה, הבאתי את המסע של רברל פוברסקי בענייני חינוך, מאוד מעניין, כדאי לכם לקרוא. אז ככה, התורה אומרת, ושבתה הארץ שבת להשם, ורק אחר כך שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך. הסדר היה צריך להיות הפוך, קודם שש שנים תזרע שדך, ואז ושבתה הארץ שבת להשם. אז לכן, אז הרב שמואל ישלח בשם הרב יעקב קטינה, קורבן העני, שאדם מאוד קשה לו לקיים את המצווה הזאת של שמיטה. מאוד קשה, בן אדם עבד, הוא רוצה סתם לראות את השדה עומדת סתם, תאר לך שיש לך מכונית והיא עומדת מעלה אבק, זה קשה מאוד. אבל באה התורה ואומרת, תדע לך, אם שבתה הארץ שבת להשם, בזכות זה שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך. אז זאת אומרת, זה לא רק המצווה, זה גם הבטחה, שבזכות זה שאתה תשבות בשביעית, בזכר זה ובזכות זה יהיה לך את האפשרות לזרוע ולקצור במשך שש השנים הבאות וגם לפני כן. בשבת אבל זה עשו, נכון, גם בשמיטה זה ככה. גם בשמיטה. לא, מה פתאום? נכנסו לארץ שש שנים עבדו. לא היה קודם כל שמיטה. עכשיו, כמו שפיתה תדעי, יהיה לך מפני ויהיה לך גם אחרי, נכון? מה מילה יהיה? כן. תראה, אתה שואל שאלה יפה שכל הגנבים שואלים אותה. מה אני מתכוון? אדם שהוא גונב, הוא עושה השתדלות? והוא מרוויח? כן. מה זה לפעמים? כן. זה מקצוע מאוד מכניס. רק מה? כן, לא, זה לא מותר, זה כן מותר, זה השתדלות אסורה, בסוף הוא יפסיד. אז דיבורים יש, אבל למעשה, השאלה הזאת היא שאלה של, אז אני מרוויח, למה לא? עכשיו, בן אדם יודע שהוא יכול להרוויח, והוא יכול גם לא להרוויח, ויכול להיות פתאום בחודש אייר מבול, וחצי מהדובדבנים נופלים מהעצים. נו, מה עכשיו? שמעת שנפלו דובדבנים? ככה שמעתי, קראתי אולי, שמלא מלא מהיבול של הדובדבנים הלך לאיבוד, בגלל שירד גשם באייר.
וזה הדבר היחיד שיכול לקרות. באה התורה ואומרת, תשתדל להיות בסדר, והקדוש ברוך הוא ייתן לך את הזכות שהכל ילך כשורה. אני שבאים אחד בא אומר לי, אני ברוך השם בעוד שבועיים אני מחתן, או מחר אני מחתן, אז אני מברך אותו שהשם יעזור לך שהכל ילך לפי התוכנית. זה עזרה גדולה, זאת אומרת, זה ברכה גדולה. למה? אתה מתכנן תוכניות, פתאום המלצר נפל, פתאום הזה, התנור נכבה, אלף דברים יכולים לקרות. הוא אומר לך הקדוש ברוך הוא, תשבוט, ואני אתן לך שהכל ילך כשורה. זהו. מוריי ורבותיי, יש לנו כאן בעמוד 14, אז יש לנו פה את שלושת העיקרים שכותב בספר העיקרים. אתם יודעים שהרמב״ם אמר 13 עיקרי האמונה, והספר העיקרים, רבי יוסף אלבו, הוא אומר, הוא בעצם מצמצם את זה, הוא לא מצמצם, אלא הוא יותר נכון, הוא לוקח את זה, מרכז את זה נניח, מרכז את זה לשלושה חלקים בסך הכל. אחד זה תורה מן השמיים, שתיים, ייחוד השם, אמונה בהשם, שלוש, שכר ועונש. אלה השלושה דברים שספר העיקרים אומר שהם העיקרים. והרמב"ם, מה שהוא אומר, 13 בעצם זה יותר הרחבה של הדברים, אבל זה בעצם הכוונה היא לאותם דברים. עכשיו, אם ככה, בא הרב, איך קוראים לו? נו, איך קוראים לספר הזה? שער בת רבים. הוא אומר כמה דברים מאוד יפים לפי זה. הוא אומר, במנחה בשבת אומרים שלושה צדקתך. נכון? צדקתך כהררי אל, משפטיך תהום רבה, מה זה הולך? על שכר ועונש. צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת, על מתן תורה. מה השלישי? לא. צדקתך אלוהים עד מרום אשר עשית גדולות, אלוהים מחמוך, זה ייחוד השם. אז יש לנו את שלושת העיקרים האלה. עוד לפי זה הוא מסביר שראש דברך אמת. מה זה אמת? א' זה אלוקים, שתיים, מם, משגיח, והתף זה תורה. מה? הלאה. עוד דבר הוא אומר, בראש השנה יש לנו זיכרונות, מלכויות ושופרות. מה זה זיכרונות? שכר ועונש. מה זה מלכויות? אלוקים. מה זה שופרות? מעמד הר סיני. אז הנה לך שלושת העיקרים. עוד הוא אומר, לפי זה כתוב, השם שופטינו, השם מחוקקינו, השם מלכינו. מלכינו זה מחוקקינו זה התורה, שופטינו שכר ועונש. עכשיו הוא אומר, שמיטה גם יש לה את שלושת היסודות האלה. למה? האחדות השם, זה בשביל מה יש שמיטה? להודיע שהארץ היא שלו. תורה מן השמיים, זה בגלל שהוא מבטיח שיהיה פי שלוש. אתם יודעים מה שאומר החתם סופר? מה העניין שמיטה אצל הר סיני? אומר החתם סופר שההוא הרשע המרושע, ימח שמו וזכרו, המציא את הנצרות, אז הוא נתן כאילו לעשות כל מיני דברים, ומתי התקבל את השכר? בעולם הבא. אין בעיה, תגיע לשם, תראה שזה לא ככה, תבוא לדבר איתי. הרשע השני, שהרמב״ם קורא לו המשוגע, שהמציא את האסלאם, הוא הבטיח גם כן, תעשה ג'יהאד, תעשה כל מיני דברים, תקבל שמה, יפה. ואם לא, תבוא לדבר איתי. להבדיל בין קודש לחול ובין אמת לשקר. בא משה רבינו ונתן את התורה, הוא אמר, רבותיי, תעשו שמיטה. ובשנה שישית תקבלו פי שלוש. לא בעולם הבא. בעוד 14 שנה אני מדבר איתכם. פי שלוש בשנה שישית. תפוס אותי. אני פה. זה מוכיח שהכל אמת. אם כן, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? השמיטה מוכיחה על הר סיני. מוכיחה שכל התורה אמת. אז אם כן, שמיטה זה א', אמונה, שהכל של הקדוש ברוך הוא. ב', שמיטה מראה על
תורה מן השמיים. ג' שמיטה מראה על שכר ועונש, שהוא אומר, וציוויתי את ברכתי לכם. מאוד יפה אני חושב. אנחנו עוברים לעמוד 18. והעברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש של אחוזתו ואיש של משפחתו תשובו. וחז"ל אומרים שבראש השנה של שנת היובל, אז העבדים מפסיקים לעבוד, אבל עוד לא חוזרים הביתה, אלא יושבים בבתי אדוניהם ועטרותיהם בראשיהם, עושים מה שבא להם. השדות עוד לא חוזרות. ביום הכיפורים, אז השדות חוזרות והאנשים חוזרים. אם ככה, באמת צריך להבין, הרי שנת היובל מתחילה בראש השנה, אז למה הקדוש ברוך הוא חיכה עד יום הכיפורים? אומר הרב דינר, האבא של הרב של הבית כנסת פה, אומר, הרב שהיה בלונדון, כן? אז הוא אומר, פשוט מאוד, לשחרר עבד מאוד קשה, להחזיר שדה, וואו כמה זה קשה, דירה, השקעתי, קניתי, עשיתי, מאוד קשה. אמר הקדוש ברוך הוא, תדע זה עומד לקרות, אבל נותן לך להתארגן עם 10 ימי תשובה. ככל שאתה תטהר את עצמך בימים הנוראים ותגיע ליום הכיפורים, אז יותר ויותר אתה נדבק אל השם, ואז יהיה לך יותר קל לשחרר את העבד ולהחזיר את השדה. האמת היא, אני רוצה לשאול שאלה שאני פשוט לא מבין את הרעיון הזה. אתם יודעים שיש לנו ככה, יש לנו את שדה, אדם מוכר שדה, אז אחרי שנתיים הוא יכול לגאול. שנתיים צריך להישאר אצל הקונה, אחר כך אתה יכול לגאול. בעל כורחו של הקונה, כן? הלאה. אדם מוכר דירה בבני ברק, לא עכשיו, בימים ההם, כשהיה כל אחד עם חלוקת הארץ, אז כמה זמן, אחרי כמה זמן הוא יכול לגאול את הדירה? מיידית. ועד מתי הוא יכול לגאול את הדירה? אם הוא לא גואל, אבל עד מתי הוא יכול? כל הזמן הוא יכול לגאול. ובבתי הרי חומה, אז יש לו שנה אחת שהוא יכול לגאול, ואחר כך זה מוחלט. עכשיו, בתי הרי חומה אין לי בעיה, אני מבין, נותנים לך שנה אופציה, זה אחר כך נגמר. דירה רגילה שאדם מוכר, איזה מין, אי אפשר ככה לעבוד. קניתי דירה, שילמתי שיפוץ, עברתי עם המשפחה שלי, מחר הוא בא, השגתי כסף, יאללה צא. מה זה הדבר הזה? בתי החצרים זה דירה. כן, אבל זה דירה קרובה לשדה שלי, קשורה אליו. מי אמר את זה, מה שאתה אומר עכשיו? לא, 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 אין חילוק. זה לא הרי חומה, זה בתי חצרים, זה בני ברק, זה תל אביב, זה כל מקום. זה גם ירושלים, כן, מחוץ לחומה. איפה אתה קנה את השוך פה? איך אפשר להתנהל ככה? ממש היה לי קשה השבוע ולא הספקתי להסתכל. איך אפשר להתנהל בצורה כזאת? אז תסלח לי, זה לא תקנת השוק. אי אפשר לעבוד בצורה הזאת. תסגור את השוק. אין קנייה, אין מחירה. מה פתאום, אני אקנה דבר שאני אומר, אתה יכול לקחת לי את זה מחר? אז מה עשינו? אתה הרי מתווך אתה. נו, אתה יכול למכור דירה אם אפשר מחר לחזור בו? אין דבר כזה. סכום נמוך? בחינם אף אחד לא ייקח. מה קרה לך? וחוץ מזה, מה זה סכום נמוך? אז למה הוא מוכר? הוא מוכר כי הוא צריך כסף. אתה רוצה לתת לו $2,000 בשביל דירה? הוא צריך כסף, לא $2,000. זה הרי בדיוק כל הרעיון, שחלוקת הארץ ביובל אין לי בעיה. אבל אתה נותן לי דבר שאני לא יכול ליהנות ממנו. אני אשלם, בעוד 20 שנה היובל, אתה יודע מה, אני קונה דירה ל-20 שנה. הבנתי. אבל אתה אומר, לא. אתה קונה דירה ואתה יושב פה על תנאי. התנאי הוא שלי לא יהיה כסף. אם יהיה לי כסף, באותו יום אני מוציא אותך. תשאר עם הדירה שלך, מה אתה רוצה ממני? אין לו עכשיו, עכשיו הוא צריך לשלם.
אז הוא מוכר דירה, מחרותיים אבא שלו מת, הוריש לו מיליון, הוא בא ויוצא החוצה. תודה רבה. מה בסדר? אי אפשר לנהל ככה שוק. בטח שזה מצוי. שאבא מת זה קורה. מדי פעם. זה מה שאני שואל, אני לא יודע. אבל סתם, זה היה מה, בלי תקנת חכמים. איפה ההיגיון כאן? אי אפשר ככה לעבוד. זה לא שייך. מה כבוד הרב אומר? הרב אבל מבין את השאלה? אין שוק, ככה אי אפשר לנהל שום דבר. מילא אתה נותן לי את זה לפחות שנתיים, כמו בשדות. שנתיים, אתה יודע, שנתיים יש לי. אחר כך, השם יעזון, פלל שלא יהיה לו כסף. אז למה הרב לא עושה למחירה רגילה? אם עוד מעט היובל, אז אף אחד לא יקנה. לא, אז אני יודע כמה זמן אני קונה. אתה אומר לי, אדוני, אתה קונה את זה ל-20 שנה, לשנתיים אתה קונה את זה. אגב, התורה עשתה תקנה שהוא חייב לפחות לכל שנתיים תרועה. זה מה שאמרתי, מילא בשדה, יש לך פה איזו אופציה של משהו שיש לך ביד. אבל דירה, אז אין שוק. אין שוק של דירות. לא, אמרתי שהיה לי קשה מאוד השבוע ועוד לא עיינתי בזה. שומע כבודו את השאלה? אין אפשרות לנהל ככה שוק. מה? הרי חומה זה אדרבה, זה מצוין. יש לך אופציה לקחת לי את זה תוך שנה? בסדר גמור. שנה אני מחכה, אני לא משקיע כלום, אני מחכה. עברה שנה, זה נהיה שלי לעולם. למה רק שנה? זה לא שאתה דבר ברור שהוא כמו שנותן לך סדר לחזור. אתה עובר לשאלה אחרת לגמרי עכשיו. בסדר. אבל מבחינת תקנת השוק, הרי חומה זה הגיוני. אתה אומר, אני מוכר, תן לי שנה רק בשביל לראות ש... אני שואל שהחילוק בין שדות, בכסף שלי ובדרך חומה, זה עדיין לא סברה. לא, ברור שזה לא סברה. אבל אני שואל, תגיד שאי אפשר לקנות דירות. אי אפשר. הרי לא ייתכן בעולם שאתה תקנה. אני אקנה ממך דירה, ויש לך אופציה להוציא אותי כל רגע מה... זה לא שייך, אף אחד לא יקנה. מי שקונה דירה הוא בסך הכל עושה חסד להוא של החוץ לכסף. זה אני קונה עכשיו. אני יודע שמחר... אז תן לו הלוואה, מה הדירה? מה אתה רוצה מהדירה? אבל אין לו כסף, אז אני מוכן לקנות דירה. ברגע שזה יהיה לו, אז הכל חוזר. טוב, אני לא כל כך מבין את זה. הלאה. עמוד 25, ולא תנו איש את הביתו ויראת מאלוקיך... אומר החידושי ערים, כאן לא תנו איש את אמיתו, זה מדבר על הונאת דברים. ויש לבן אדם יצר הרע גדול להכניס לשני פעם איזה מילה טובה שילמד לקח אחת ולתמיד, ועל זה כשבן אדם מתגבר, אומר הקדוש ברוך הוא, זה יגרום לך להיות ירא שמיים, ולא תנו איש את אמיתו ויראת מאלוקיך. כאן הוא לומד את זה בתור הבטחה, לא רק בתור... הרי רש"י אומר, יכול לבוא בן אדם ולהגיד, נתתי לו עצה שאני חושב שהיא טובה, רק השם יודע אם היא טובה או לא. אומר הקדוש ברוך הוא, ויראת מאלוקיך, אני יודע שזה לא היה טוב מה שאמרת לו. אבל זה הכל כשאתה מדבר לפי שזה איום, ויראת מאלוקיך. הוא בא ואומר, לא, זה הבטחה, אם תתגבר על עצמך ולא תונה איש את אמיתו, על ידי זה תזכה לויראת מאלוקיך, תזכה להיות ירא שמיים. אין הבדל. עיוור לא תיתן מכשול, גם המצווה שלפני עיוור לא תיתן מכשול גם כתובה יותר מפעם אחת בתורה. בסדר, כולי היי ואולי. ודאי, ודאי. עכשיו רבותיי, בעמוד 26-7-8, כל העולם רועש מהסיפור הזה על המצבות, בטח שמעתם כבר, אז זה בעצם היסוד של הסיפור הוא עניין של הונאת דברים, אז לכן הבאתי את זה פה, ועוד כמה סיפורים על הונאת דברים, ואנחנו עוברים לעמוד 32. מה? אני לא שומע. הלאה. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח, ונתנה הארץ פריה, ואכלתם לשובע, וישבתם לבטח עליה. אומר על זה רב חיים פלאג'י, רב חיים פלאג'י אומר
אתה יודע שהעם ישראל והקדוש ברוך הוא זה כמו אישה ובעלה. המשל של זה, כן? כמו אישה ובעלה. עכשיו, בעל נותן לאשתו כתובה, והוא חייב לה את הכתובה, אבל יש לו רק תנאי אחד, שהיא לא מורדת בו. אומר הקדוש ברוך הוא, ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם, אז אני אתן את הכתובה. ומהי הכתובה? דבר ראשון, ונתנה הארץ פריה. מה זה אומר ונתנה הארץ פריה? שהארץ תיתן, שהבעל חייב לפרנס את אשתו. אז ונתנה הארץ פריה, ואז וישבתם לבטח עליה. זה אומר להיות על הגובה, כן? וישבתם לבטח, זה להיות על הגובה, ולא שפלים ונבזים תחת הגויים. וזה תנאי כתובה של ואנה אוקיר, אני אכבד אותך. זה וישבתם לבטח עליה, אבל זה הכל בתנאי שתעשו את חוקותיי ואת משפטיי, שלא תהיו כמו אישה מורדת, חס וחלילה. אתם מכירים את האנשים הגדולים האלה שכבר יודעים את כל התורה וכל הזמן מפחדים לשכוח אותה? רב חיים שמואלביץ למשל, בזמן המלחמה, הרי הישיבה הייתה ביפן, בסין, והיו צריכים כספים, והיה בלגן גדולים, בלגנים גדולים. ואז יום אחד הוא בא הביתה, הוא אמר לאשתו, תדעת, אם המלחמה הזאת תימשך עוד קצת, אז אני אצא מהארץ גמור מכל המלחמה הזאת. אז היא אמר לו, אתה תצטרך לעבוד קשה בשביל זה. כשאתה תהיה מהארץ, אתה צריך עוד לעבוד קשה. זה לא כל כך פשוט. אבל זה האנשים הגדולים האלה שהם מלאים מצוות כרימון ויותר, וכל הזמן מפחדים שאין להם ממה לבוא לעולם הבא. זה האנשים האלה. אומר החתם סופר, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, הרי העולם הוא 6,000 שנה, ובשנה השביעית זה 7,000, ואתם אלה שאומרים מה נאכל בשנה השביעית, אז אל תדאג, וציוויתי את ברכתי לכם. אם אתה מאלה, אז זה בסדר גמור. ברוך אתה הדין האלוהים, אומר לך, אני לא משך, אני אהיה בדברי. אתם יודעים שהלשון יש לה שמירה. מה? שיניים ושפתיים. אבל אם אדם מתעלם מהשיניים ומהשפתיים ובכל זאת מדבר, בעיה. מה הדין אם באמת אדם חטא בלשון? מה הפתרון בשבילו? לעסוק בתורה. מתי עוסקים בתורה? אחרי שגומרים לספור 7 שבועות תמימות תהיינה. אז אומר הכתב סופר, אומר החתם סופר, ואיש כי ימכור בית מושב עיר חומה. אדם שמוכר את הלשון שלו, מה יהיה איתו? אז הוא אומר, תשמע, והייתה גאולתו עד תום שנת ממכרו. תום, שיהיה 7 שבועות תמימים, אז מגיע חג שבועות, זה הגאולה שלו, שיעסוק בתורה. אבל אם חס וחלילה, אם לא יגאל באלה, אז הבית יקום לצמיתות לקונה אותו. מי זה הקונה אותו? היצר הרע. ואז יקום לצמיתות, לא יצא ביובל. צריך להיזהר מאוד, לשמור על הפה, ואם לא, אז לעסוק בתורה. זה היה בעמוד 41, ואנחנו עוברים לעמוד 45. אז כתוב, כי ימוך אחיך והחזקת בו, גר ותושב, וחי עמך. אז העניין הזה שאדם צריך והחזקת בו, זה עניין של חסד. ודבר ראשון, אני אמרתי את זה בעבר בשם מישהו אחר, ועכשיו גיליתי שזה הגאון מבילנה אומר על המגילה. כתוב שרות אספה כל היום את הלקט. בערב מה היא עשתה? ותחבוט את אשר ליקטע. מה זה ותחבוט את אשר ליקטע? היא לקחה את הברוטו והפכה אותו לנטו. וזה לכן כתוב, ותחבוט את אשר ליקטע ויהי כאיפה שעורים. כלומר, הברוטו שהיה מי יודע כמה, הפך להיות נטו 20 קילו, 22 קילו. איפה שעורים.
ואת זה היא לקחה הביתה. זה הרבה, לא? מה אתה עושה ככה? כן או לא? המון. בפרט בשביל בחורה, אז קשה לסחוב 20 קילו. מה זה מזוקק? החיטה עצמה. הנטו. אז זהו, אז היא עשתה כל היום הרבה מאוד, יפה. עכשיו היא באה הביתה, אז כתוב במגילה, ותרך חמותה את אשר ליקטע. אבל ריבונו של עולם, את מה שהיא ליקטה היא לא הביאה הביתה. ותחבוט את אשר ליקטע. מה היא הביאה הביתה? רק את הנטו. מה ראתה חמותה? את הברוטו? איך היא ראתה? אומר הגאון מווילנה, אם בן אדם רוצה להיות בן אדם, אז הוא צריך להסתכל כשהשני עשה לו טובה, לא על הנטו, על הברוטו. למשל, בן אדם בא הביתה בצהריים, בא רעב, פותח את הסיר, מסתכל פנימה, זה מה שעשית כל היום. מה קרה? הוא מסתכל על הנטו, ואת כל הברוטו הוא אפילו לא מדמיין. אתה יודע כמה פעמים היה חסר לה משהו והיא רצה לחפש את השכנה ולא היה, אז היא התלבשה ויצאה לה זה, וחזרה וזה, ונחתך לה היד, והילד בכה באמצע, כל זה אתה בכלל לא קיים אצלך, אה? נעמי לימדה אותנו איך צריך להיות ההתייחסות. ותרך חמותה את אשר ליקטע. ראתה את ה-22 קילו, אז היא אמרה, וואי, בטח את גמורה. בשביל 22 קילו נטו, היית צריכה היום להתכופף 10,000 פעם. איך את בכלל מתפקדת? זה חסד אמיתי. לא תסתכל, בא איזה עסקן, ביקשתי ממנו טובה, סידר לי את העניין. שר כוח. מה? בסך הכל לא ביקשתי טובה גדולה. נכון, אתה רואה רק את הנטו. אבל אתה יודע כמה ברוטו היה פה? כמה פעמים הוא הרים טלפון ולא היה מישהו חיפש? כמה פעמים זה? ומה אתה יודע? מה הוא עכשיו חייב להוא בעד הטובה שהוא ביקש בשבילך? כל זה לא קיים, אה? בסך הכל, מה הוא עושה בשבילי? אם אתה רוצה להיות בן אדם, אז ותרך חמותה את אשר ליקטע. תנסה להבין את הברוטו, לא את הנטו. קודם הבין? יופי. זה מהגאון. עכשיו, הגאון על המגילה. עכשיו, מיד אחרי זה כתוב, אתה אומר לחמותה, איפה ליקטת את היום, ואנה עשית, יהי מכירך ברוך. ואתה אומר, שם האיש אשר עשיתי אמו היום בו אז. אני עשיתי אמו. שואלים חזל, אני עשיתי אמו, הוא עשה איתך. מה אתה, עשית לו טובה או שהוא עשה לך טובה? מכאן לומדים חזל, שיוצר ממה שהבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. בא הגאון מווילנה ומייסד פה יסוד חשוב. אומר, תדע לך, כשבן אדם עשה חטא בשוגג, חטא בשוגג, על זה מספיק צדקה. שמתי בקופה צדקה, גמרנו. כשבן אדם עשה חטא במזיד, כדי לחפר על זה צריך חסד. מה ההבדל בין צדקה לחסד? צדקה, אני נתתי. חסד זה כבר תלוי בעני. אם נפלת בדיוק על אני נורא רעב וקנית לו מנה פלאפל, זה היה חתיכת חסד. ואם אתה נפלת בדיוק על מישהו שזקוק לאיזה מילה טובה ובדיוק אתה זכית להגיד לו את המילה הטובה, זה ממש חסד. אבל זה כבר תלוי בעני, יכול להיות שתגיד למישהו מילה טובה וזה לא עשה שום פעולה כרגע, כי הוא לא היה כל כך זקוק לזה. מה? או שהוא לא היה רעב, נתת לו לאכול, הוא לא רעב. אז מה עשית? לא עשית חסד. זה כבר תלוי בעני. אומר הגאון מווילנה, רות באה עם חמותה משדה מואב. הם הלכו כל הזמן, הגיעו לבית לחם, באו הביתה, הבית ריק. בית ריק, המקרר לא בשקע בכלל. למה חברת חשמל נתקע את החשמל מזמן? הם 10 שנים לא היו פה. אז אין מה לאכול, אין חשמל, אין כלום. קמו בבוקר רעבות. אומרת רות, אני אלך לשדה, אני אביא לאכול. הלכה רות, התחילה ללקט. באמצע היום קורא לה בועז, בואי לאכול. מה אתם אומרים, היא הייתה רעבה או לא? אתה צריכה להיות רעבה, מורעבת, לא רעבה. ממילא, שם האיש אשר עשיתי עמו היום. מה אני עשיתי? אני הייתי רעבה. זה היה תלוי בי. אז אני עשיתי עמו היום בועז, קוראים לו בועז לאיש הזה.
כי זה כבר תלוי החסד, זה כבר תלוי בעני, לא, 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 לא בנותן. אתם יודעים שבפרשה שלנו גם כתוב שאסור לצאת לחוץ לארץ. רש"י אומר בפרשה, מאיפה לומדים את זה? מאיפה? יצחק? מה זה שייך בפרשה? בפרשה שלנו רש"י אומר. מה, מה? נכון, זה מה שהוא אומר, אבל על מה הוא אומר את זה? התשובה היא כתוב בפרשה, להיות לכם לאלוהים. אומר רש"י שכל הדר בארץ ישראל אני לא לאלוהים וכל היוצא ממנה כי עובד עבודה זרה. השאלה היא, איפה זה כתוב במגילת רות? וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב. אבל בפרק פסוק א' הוא אומר את התורה, המגילה, ולנעמי מודה לאישה איש גיבור חיל ממשפחת אלימלך ושמו בועז. אומר רש"י, סלמון ואביה של נעמי ואלימלך, הם כולם היו בני נחשון בן עמינדב, ולא עזר להם כיוון שעזבו את ארץ ישראל, לכן מתו. רק מה, יש לדון בזה, האם באמת הם מתו כי עזבו את ארץ ישראל או כי הייתה עינם צרה בעניים? גם וגם. אז אין לנו כל כך ראיה של עזוב את ארץ ישראל, זה כל כך נורא, כי רק אם אתה גם אינו צרה בעניים. אז השאלה מה, ורש"י אומר ככה, אז תסתכלו בעמוד, הבאתי כאן את הרמו שדן בזה, הרמו בפירוש שלו על מגילת רות דן בזה, איפה זה ריבונו של עולם, הנה בעמוד 68 הרמו ממש דן בזה הלוך ושוב, נשאיר את זה ככה עכשיו. גם את זה נשאיר עכשיו. בואו, אני כבר רוצה לסיים. תעברו רגע לעמוד 74. כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, אני השם אלוקיכם. אומר על זה הרב רב חיים פלאג'י, פילי פלואים הוא אומר על זה. אומר רב חיים פלאג'י, אתה יודע שיש דין שאם אדם איך כתוב, אם אדם נותן את כל נכסיו לבנו או למישהו אחר, אבל שיער לעצמו נכס אחד, מדברים על אחד שהולך למות, שיער לעצמו נכס אחד, אז מה הדין? אחרי זה הוא קם, הוא אומר לא, התכוונתי רק אם אני אמות, מה הדין? כיוון שהוא שיער לעצמו נכס אחד, סימן שהוא לא התייאש מלחיות, אז המתנה היא מתנה בכל מקרה. אומר הקדוש ברוך הוא, כי לי בני ישראל עבדים. אבל הוא זרק אותנו, אז אנחנו כבר לא עבדים שלו. הוא אומר, נכון, אבל נכון שאמרתי לכם שלארץ מצרים אני לא מרשה לכם ללכת? זאת אומרת ששיערתי לעצמי. אז אם ככה, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים, אני השם אלוקיכם. כיוון שנשיירתי לעצמי, סימן שלא התייאשתי מכם. ואם ככה, אני עדיין האלוקים שלכם, ואתם חייבים לשמוע לי, אפילו אם אתם בגלות. לא תעשו לכם אלילים, ופסל ומסכה לא תקימו לכם, את שבתותי תשמורו, מקדשי תיראו, אני השם. אומר על זה הרב חיים חמצי, הכהן. אומר שכתוב שמי שעבד עבודה זרה, אז ישמור, שומר שבת כי הלכתה, אז מה הדין? מוכלים לו, שנאמר כל שומר שבת מחללו, מחול לו. אז אומר רב חיים חמצי, אם ככה, זה מה שכתוב כאן, לא תעשו לכם אלילים, ופסל מסכה לא תעשו לכם, ואם תעשה מה נעשה עכשיו? אומר שבתותי תשמורו, אז יהיה לך כפרה על העבודה זרה.
זהו, אנחנו סיימנו את השיעור להיום. תודה רבה לכולם על השתתפותכם בשמחתנו. שבוע הבא יהיה שיעור כרגיל, אבל בעזרת השם בשבוע הבא אני מתכוון לדבר בעיקר או הרבה על כל פנים על חג השבועות, אז מי שיש לו מה לתרום בנושא הזה מוזמן.